צפרדע? מי יודע? רגלי צפרדע. מה את מסתכלת? שלום אלונה, איפה הרגליים הקטנות? או, הן גם סגולות. הכל סגול היום. שיהיה לך יום סגול. אלונה. תראי לנו איך את אוכלת. איזה מלחמה הולכת פה. שבתות הקטנה. שבתות הקטנה. איפה האור? אוי, בוא נדליק את האור. עכשיו יש אור, איפה האור? איפה האור? אני לא אור, למה את מסתכלת עליי?